ברוך השם, אנחנו ברבנות הראשית, שהכנסנו לרבנות, יש תקנה כבר כמה זמן, שהרבה מקומות כותבים כשר, הכשר, בישול ישראל. היה קצת בעיה עם הבגץ, הוא יאשר את זה, מה זה בישול ישראל, מה זה בישול ישראל. בסוף עבר ברוך השם, והרבה, הרבה מקומות, בתי מלון, שרוצים שיבוא עליהם ספרדים, עושים איזה שמחה, וים המלח וכדומה, יבקשו מהם במלון, תעשו כאן בישול ישראל, תעשו, שיהיה בישול ישראל. חבל שכמה מיני אנשים שתכשרים, אני לא רוצה לקרוא בשמות, מקפידים הדברים, לפעמים מחמירים, דברים שאין טעם להחמיר, אבל מחמירים בהם. חומרה של מרן הבית יוסף, זה לא חומרה, זה דין, לפי דעת מרן, לא מספיק שהמשגיח קשור ידיק את האש, וילך ולהם עושים אותה סיר על הגז, וכדומה. לפי דעת מרן, הנחת התבשיל, גם כבודו, הרב ביטון, שאתה נכנס עכשיו לתפקיד של בחדרה, תקפיא לדבר הזה, תעשה, תתן להם פרמיה, תתן להם, מי שעושה בשביל ישראל, כפי דעת מרן, תעשה לו שאלת מיוחד, תן לו ברכה עם מסגרת, תן לו, ואתה שיהיה משגיח כשרות, שיפקח לראות, שבאמת עושים בשביל ישראל, מה זה בשביל ישראל? לקחת את הסיר, או התבנית של נפייה, ולשים את זה על האש, מי ישים את זה? ישראל. אני ביקרתי לפני שנים, 10 שנים בערך, מפעל שעושים תירס, אפונה, חומוס, כל הדברים האלה לכולם. ביקרתי לראות, יש להם בדיקה של התולעים, כל הדברים, בישול. שם ראיתי איזה, יש תנור, כמו איזה חדר, פותחים את הדלת, יוצא חום לחוץ. ונכנסים את העגלה בפנים, וסוגרים את זה בחזרה, וככה מבשלים את, את האפונה, את התירס, וכדומה. ראיתי שם איזה זקן אחד, לוקח ספר ולומד. במקרה זה היה ילקוט יוסף. יושב ולומד. מה עושה פה? אין לך בית מדרש ללמוד? מה אתה עושה פה ללמוד? לא, שכרו אותו בתשלום נמוך, הוא פנסיונר, לא יודע כמה, נתנו לו 3,000 שקל, המינימום, שכר מינימום, לא יודע כמה זה, נתנו לו את זה, אתה יושב פה, אתה כל פעם שמביאים לבשל או לאפות, לעשות, תכבה את התנור, שיהיה מחובה, תכניס את העגלה, אין לו כוח להכניס, הוא כבר זקן, שיכניסו את זה אלו שיש להם כוח, הגויים, יכניסו את זה, סגרו את הדלת, אחר כך תדליק את התנור. לא חייב דווקא לשים את התבנית על האש. אם הוא שם את התבנית על המקום שאין אש, האש מחובה, אחר כך שם סיר גדול למשל, בתי מלון, סיר גדול. יבוא משגיח כשרות, מסכן, בחור ישיבה כולו, פעפוס, יבוא לשים את הסיר כזה גדול, לשים את זה על הגז, איפה יש לו כוח? לכן, שישים את זה, יש מי שיש לו כוח, מכבה את הגז, הסיר מולך על הגז, ידליק את הגז. או הנחת הגדרה, או הדלקת האש אחר כך, אחרי שהסיר נמצא שם. כדאי שכותו ישתדל את הפרמיות בצפת למשל, אין שום הכשר שם בלי בישול ישראל. זה מראה דעתרה של הבית יוסף. לכן שם הנהיגו כבר שנים, הנהיגו לעשות רק בישול ישראל. אשרה משך הכל שמשרגיל את זה. גם אתה בחדרה, גם תעשה את זה. תן להם פרמיה, מכתב, תן להם ברכה ממני, אם אתה רוצה. ברכה, מי שיעשה כדעת הבית יוסף, בישול ישראל. לא יודע למה מחמירים כל מיני חומרות, יש להם בעיה בערת, צריך מעשה, לא צריך מעשה, יש חזוניש, מחמירים את כל החומרות שיש, גם החזוניש, אפילו שלפי הלכה זה מותר, אבל יש חומרה, מחמירים את זה. דוד יוסף פחות מזה, למה אתה לא חושב אליו? צריך להחדיר את זה כמה שאפשר, להחדיר את הדבר, אנחנו לא יכולים לפי ההיגיון, להגיד לא לתת הכשר, מי שלא רוצה בשביל לסיים, איך אפשר? אשכנזים הרי מכירים בזה, אנחנו לא יכולים לכפות אותה, אנחנו לא כמו הם שוכפים אותנו בהלכות שלהם, אנחנו לא יכולים לפות אותם, לפי הדין שלהם זה בסדר, מותר. כל הפחות ניתן פרמיה למי שעושה בישול ישראל, לחזק אותו, לעשה כותרת בישול ישראל, ספרדי אותו מזרח, שעפש איזה נוסח שיעמוד במבחן בגץ, כן? עשה איזה נוסח, יעשה, שהוא לא יחשב גם כן איזה צורה לחזק את הדבר הזה, של להדיר את דעת מרן הבית יוסף. הרב כותב יחבי דעת, ספק ספיקה, זה על דעבד, הוא לא דיבר עליך תחילה.